בין אם הכשירות נפגעה ובין אם לא, זו תופעה מאוד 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 חמורה. שמחלחלת, ועלולה דרך אגב לחלחל גם לצעירים. תוקפים את הטייב מקל, רק שנייה, אנחנו רואים, שנייה, אמיר, תוקפים את הכתב שלנו בשידור חי עם מקל. משוגעים, פשוט חבורת משוגעים. כן, אמיר, תמשיך. כן, אתה יודע, אני אוהב את הקטע הזה של ארגונים שלוקחים שמות, שהם בדיוק אנטיתזה למהות שלהם, אחים לנשק, כן? כן. תוקעים סכין בגב של האחים שלהם, אבל הם אחים לנשק. כן, טוב, אמיר אביבי, תת-אלוף במילואים, מנכ"ל תנועת הביטחוניסטים, מחבר הספר לא נשוב אחור, תודה, תודה, תודה. תודה רבה. שימו לב מה קורה עכשיו, בשידור חי. למזלנו, יש שם שוטרים עכשיו, בניגוד לאירועים אחרים שבהם אתה יוקף בעשרות אנשים, אבל ראיתם את התמונה, אתה עכשיו מצלם את אחד התוקפים, פשוט תקף אותו במקל. אולי אחר כך נבקש ממתנאל ומשי שיעשו לנו ריוויינד לדבר הזה ונראה את התמונה. תוקפים אותו תוקפים אותו במקל. עכשיו שמענו איזה אידיוט אחד אומר ערוץ 14 כלבי השטן. אלה האנשים הנאורים, הסבירים, שאנחנו צריכים לשאוף להיות כמותם. זה האדם הסביר. פשוט ברברים, והם מוציאים שם רע לאלפים רבים של אנשים טובים, אזרחים סבירים, שבסך הכל רוצים להפגין, אבל יש ביניהם מופרעים, ברברים, אלימים, עבריינים, שצריכים לעצור אותם. האדם שתקף את עטאי במקל, זה היהודי? כן. זה היהודי. אף אחד בתקשורת שי לא מגנה, לא גינה. אף אחד מהעיתונאים, מהקולגות. וגם אני מבטיח שלא יצא גינוי. מהקולגות שלנו, אף אחד לא מגנה. אני לא חושבת שהוא מפנים שהוא בשידור חי כרגע. תראו אותו, תראו אותו. אגב, מילה, אם תהיה באמת הקפאה למספר חודשים, זה לא יהיה כזה נורא, כי נוכל לעשות רפורמות בתחומים אחרים, נוכל לעשות רפורמה בלשכת עורכי הדין, רפורמה בתקשורת, אז כל הקפאה לטובה, אם בכלל תהיה הקפאה. אתה יודע, דיברנו על סרבנות, ויש מונח כזה של... תראי, תראי את האיש הזה, איזה דלוק בשנאה. הוא עודף את ההצלה. תראי, הוא דלוק בשנאה. אבל הנקודה שזה לא מיעוט, זה לא מיעוט. אני אומרת לכם, כשאני הייתי בכנס הלשכה, הרוב הם היו ככה, ואף אחד לא קם להגנתנו. ובוודאי הכל...